ערב פרוץ מלחמת העולם הראשונה היו בארץ ארבע תנועות קיבוציות. הקיבוץ המאוחד, הקיבוץ הארצי, חבר הקבוצות, הייתה קבוצה מאוד קטנה וקראו לה קבר הקבוצות, והקיבוץ הדתי שהוקם ממש זמן קצר לפני פרוץ המלחמה. העתודות של כל התמון של התנועות הגיעו מאירופה, בעיקר מפולין, וכל התנועות שלחו שליחים לאירופה, בעיקר לפולין. התנועה הקיבוצית הכי גדולה הייתה הקיבוץ המאוחד, שהמנהיג היה יצחק טבנקין. היא הייתה פעילה בכל התחומים של היישוב ושל הציונות. התיישבות, ביטחון, העפלה וגם שליחות לגורלה. ערב המלחמה שני דברים אפיינו את התנועה הזאת, הקיבוץ המאוחד. נקודה אחת הייתה ירידה מתמדת בהיקף השליחות. מי שהיה אז מזכיר התנועה, ישראל גלר, שהיה אז מגבעת חיים, קבע שיותר שליחים חוזרים מאשר נוסעים. יוצאים. השני היה הצורך החיוני לגייס עוד שליחים בגלל התחושה שהחניכים של דרור, תנועת הנוער שהייתה קשורה לקיבוץ המאוחד, חיו בתחושה שהם עזבו אותם. חברי הקיבוץ עזבו את החניכים. זרובבל גלס גלעד, שידוע זה שאחר כך כתב את הימנון הפלמ"ח, חזר מפולין בקיץ 39 ואומר, למה הם שאלו, למה אתם הפקרנו אותם? ובאותם ימים, ממש ערב המלחמה ובימים הראשונים של המלחמה, היו שני אירועים שהיו מאוד מרכזיים וגם אפילו טראומטיים, גם דרמטיים וטראומטיים. האירוע הראשון זה מפגש של השליחים בקונגרס, הקונגרס הציוני ה-21 שנערך ב ג'נבה ממש ערב המלחמה. ממש בימי הקונגרס התברר שיש הסכם בין גרמניה לבין ברית המועצות, דבר שהביא לתחושה עמוקה של פאניקה ושל חרדה. והשליחים שהיו בקונגרס שאלו, האם לחזור לארץ או שמא להישאר באירופה. בנערכה הייתה פגישה שחלק מהם היו ראשי היישוב, כולל ברל כצנלסון, והשליחים באופן חד משמעי כי הם מתכוונים להישאר באירופה. הם הודיעו כי הם חייבים להיות עם החברים, עם היהודים שחייבים להיות, שישארו במדבר. חייבים לחזור לשליחות בכל הנסיבות. אחד מהשליחים, פינו גינסבורג, שאני גם הכרתי, שהיה מרמת הכובש,
שאל את עצמו האם הוא צריך לחזור לגרמניה. הוא אמר, אני חוזר. התשובה של ברל, התגובה של ברל הייתה נרגשת. הוא חיבק אותו. זה אירוע אחד בקונגרס. בערך 10 ימים אחר כך, אני מדבר בשישי בספטמבר 69, בעצם ימיה הפצצות הגרמניות על ורשה. בוורשה נערכו שתי ישיבות לגבי השאלה אחת. מה הגורל של שלושת השליחים שהגיעו לפולין מהקונגרס? בשתי הישיבות התקבלה החלטה ברורה. לא החלטה של השליחים עצמם, אלא חברי החלוץ בוורשה. הם חייבים לעזוב את פולין מיד, כבר באותו יום. מדובר בהחלטה ברורה, אך יצרה דילמה רגשית וערכית, כי היא יצרה תחושה שארץ ישראל לא עמדה במבחן. אחד מהמשתתפים אמר שנים אחר כך, נכון, אנחנו אמרנו להם, תלכו, אבל אך למה לא נשארתם? והדברים האלה דומים לדברי ליבוביץ' במאמרו אחרי קיביה. אומר, יש מעשה שהוא מוסבר, מנומק ואפילו מוסדק, אבל למרות זה הוא היה מקולל. וזה באמת דילמה רגשית וגם אידיאולוגית שהקיבוץ המאוחד הסתובב, נאלץ להתמודד עם המצב הזה. עכשיו, אחד מהשליחים באזור הכיבוש בגרמניה, הגרמני, נשאר באירופה ולא קם וברח. מדובר באורי קוך, מנען, הוא נשאר בהולנד. מה קרה לו? תפסו אותו והוא בילע את כל המלחמה במחנה שבויים בריטי. כך אפשר לראות את המשמעות של ההחלטה לא לחזור. הוא היה גיבור וגיבור, אבל מה קרה לו? הוא נשאר 4 או 5 שנים במחנה בגרמניה. אחד מהשליחים שלא חזר לארץ היה יהודה הלמן מגבת. מה קרה לו? הם נסעו לתחנת הרכבת, השליחים רצו להגיע לרומניה ומשם להגיע לארץ. אבל אני שתל, במילה נמוכה, היה בלגן או ברדק בתחנה. היו מיליון, המון אנשים שרצו לברוח מהעיר ופשוט נעלם. הוא לא הגיע לרומניה, אלא הוא התגלגל מזרחה, לשטח הכיבוש הסובייטי, שבו היו מאות חלוצים. הוא ראה כיצד חברי דרור, כולל צביה לובטקין, חזרו ללואה הארי. הם חזרו לאזור הנאצי בפולין. בפברואר 1940 הוא הגיע לרומניה
שם הגיע לארץ. מי שליווה אותו לרכבת לרומניה היה אנטק. יצחק צוקרמן, שחזר מיד אחר כך לאזור הנאצי בפולין. ועל זה אמר הלמן, הייתה לי תחושה שאני עריק. אני ברחתי מהמערכה. יותר מאוחר הוא הדגיש את כל חייו לעבודתו בבית לוחמי הגטאות. הקיבוץ של הזוג צוקרמן לובטקין, כדי לחפר את להתמודד עם תחושתו העמוקה והקשה שהוא נס מהקרב. במידה רבה סיפור הזה, סיפורו של הלמן, דומה לסיפור של מנחם בגין, שהיה ניצב ביתר בפולין, שהיה בווילנה, ולא חזר לאזור הנאצי בפולין. סיפור שליווה את בגין עד יומו האחרון. אני לא מעט כתבתי על זה. עכשיו, מה קרה לשליחים? השליחים הגיעו לארץ, והם התקבלו בשמחה רבה. הם נעלמו, לא יודעים מה קרה להם, אין מה לעשות, לא היה להם אז, היה להם בעיה באימייל והם לא הגיעו, והם לא ידעו מה קרה להם, הם פשוט נעלמו. הם חזרו אחרי זה חודשיים וחצי בסוף נובמבר. וקיבלו, זאת אומרת, נערך פורום מכובד ביותר. הוועד הפועל של ההסתדרות, וקיבלו את השליחים, ובישיבה בוועד הפועל עלו דברים לא קלים על עצם שהם חזרתם. הדובר המרכזי היה ברל כצנלסון, שהדברים שלו זכו בהד מיוחד. הוא דיבר בנהמת ליבו. גם בגלל היחסים האחורים בינו לבין יצחק טבנקין. הוא אמר, אני הייתי רוצה שעשרה שליחים ייפלו בשטח הכיבוש על קידוש השם. אחר כך הוא כתב על זה ביומן שלו. אני אומר לכם, זה לא יומן, זה פנקסים שלו. זה לא באמת יומן. הוא אומר, זעקתי מנהמת ליבי. בכל פולין, היכן חנה בשבעת בניה. הוא איפה הם האשים את השליחים שלא הקריבו קורבן, לא למען משהו מעשי, אלא למען מעשה משהו סימבולי. ועוד נקודה אחת, הפרוטוקול של הישיבה נעלם. נעלם. אניטה כתבה בספר של ברל שהיא שמעה על זה מדינה פורט, אבל הפרוטוקול נעלם. מה התברר? יהודה הלמן לקח את הפרוטוקול ושם אצלו בחדר בלוחמה. וזה היה לי קשר איתו, הוא שלח לי את זה. הוא שלחתי את זה לדעתי כמה זה 40 שנה אחר כך. עוד פעם בתחושה, זה עוד סמל שהסיפור הזה באמת של תחושה עמוקה של בושה ואשמה. במהלך השנות המלחמה, ראשי הקיבוץ המאוחד ניסו לשלוח שליחים לאירופה, אך לשווא. לדוגמה, הוחלט לשלוח להונגריה את יוסף
תמיר ליפסקי מתל יוסף. כי בהונגריה הייתה תנועה פעילה עד 44 ומדובר ב-39-40. הוא נסע לרומניה אך לא הצליח להגיע ליעדו וחזר לארץ. לדעתי התחושות המרות והכבדות שקשורות לחזרת השליחים היוו יסוד לשליחית להחלטה לשלוח את הצנחנים לאירופה, שהצנחנים הבולטים ביותר היו חברי קיבוצים של הקיבוץ המאוחד. חנה סנש משדות ים ואינצו סרני מקבעת ברנר. ניתן לראות את המבצע ההירואי של הצנחנים כסוג של כפרה על חזרת השליחים מאירופה. תודה רבה. שאלת הערה לימי, רציתי, לא שאלה אלא הערה, בספר של אביו רונן שהוא כותב על אמא שלו, הוא מספר הרבה מאוד על על התינה שהייתה לצעירים בבנדין ואת תחושת היתמות שלהם, שזה מאוד מעניין לראות. מצד אחד יהודה אלמן, תחושה של אשמה ובגידה על הנטישה, ומצד שני שם בגטו בבנדין, או לפני הגטו אפילו, התחושה הזאת של יתמות, שהשליחים עזבו אותם, השאירו אותם לנפשם, שזה מאוד מעניין לראות את שתי התחושות האלה. כמעט משנים זה. אלי צור עסק בנושא הזה, והתחושה הזאת שכאילו, שאלה הזאת, איפה יעד? איפה חזן? והשאלה הזאת עלתה לא רק אצל בבנדין, בכל הכינים, בכל. בקשר לשליחים שהיו באזורים הסובייטיים עד 41, למשל בליטא. השליחים, מה קורה להם? זאת אומרת, אחרי שהם יודעים מה קורה בפולין, האם נשארים שליחים באזורים הסובייטיים? כמה שאני יודע, לא היו. שאלה נוספת. הכוונה למה קרה. עד 41 אפשר להגיע לליטא. נכון. וגם ודאי בתקופה הזאת, לפני שהכיבוש הסובייטי, דיברו על זה, אבל לא שלחו אף אחד. אבל היו שליחים, היו שליחים מהארץ, בקיבוצי ההכשרה, בליטא. עד כמה שאני יודע, אני לא מכיר. מה שאני יודע זה דבר אחד, שמליטא כמה אנשים מאוד מרכזיים ברחו מליטא והגיעו לארץ כמפקדי מחתרות, ואני מתייחס לשמות, אחד ציינתי זה מנחם בגין, והשני שהוא גם תלמוד מאוד מרכזי, משה סנה.